אחד על אחד, רעיון עומק כלכלי כאן בערוץ כנסת. אנחנו אומרים שלום לדוקטור אבי ביצור, לשעבר מנכ"ל המשרד לענייני גמלאים, ראש המגמה ללימודי זקנה במכללה האקדמית בית בר. שלום אדוני. שלום רב. אני רוצה להיעזר במומחיות שלך בכל הקשור לגילאים מבוגרים. היינו אמורים להיות עכשיו בנקודה שאנחנו כבר מדברים על הקורונה בלשון עבר, אבל אנחנו עדיין בעיצומו של גל האומיקרון, אבל אנחנו כן מציינים שנתיים למגפה, גם בישראל, גם ברמה הגלובלית. אני רוצה שתתרכז ברשותך במצבם של במצבו של הציבור המבוגר בישראל שנתיים בתוך הקורונה. שאלה מרתקת, ואני חושב שהגלים שעבר הציבור המבוגר ממש חופפים לגל שעבר הציבור, אבל גם שונים. הגל הראשון של הציבור היה גל מדהים, אני עצמי חליתי אז כאחד מהוותיקים, הטביע את הזקנים. רואים את הזוכר ועם הצופים שלך, צופי התוכנית זוכרים, היה לנו 1,000 מתים אז שכולם היו בגילי הזקנה. באותו שלב לא ידעו אם הם מתים מקורונה, או אם מתים מחלות זקנה, או במחמת גיל. באיזשהו שלב בודדנו אותם מהעולם החיצון, שלב מאוחר מדי, כלומר גרנו לנגיף להיכנס, ואז איפלנו עליהם את אימת מגפת הבדידות, שהיא הורגת יותר מהקורונה, קרוב לוודאי. בשלב מסוים, שזה התחיל להירגע, התחלנו לאפשר למשפחות להגיע, התחלנו לאפשר להם לצאת, ומדי פעם במקומות מסוימים אנחנו שוב נועלים ושוב סוגרים. זאת אומרת, עברה טלטלה על האנשים שבגיל השלישי, האנשים הזקנים בחברה הישראלית אדירה. היא לא עברה רק בדיורים המוגנים ובבתי אבות. אני חושב שעל אלה שבקהילה, בבית, אנשים שלא ראו את הנכדים שלהם, את המשפחות, לא ראו, לא בלשון סגי נאור או תרתי משמע, לא ראו, פשוט לא ראו. אתה יודע, הרגע יצא מרצה מהמגמה השנייה שלי לביטחון והגנת העורף לאוסטרליה, הוא נסע כי הוא לא ראה את ילדיו שנתיים כי הם בסגר. כן. ואנשים מבוגרים סגרו אותם. המשמעות היא מדהימה. המשמעות היא שלילית ברובה. המשמעות היא שאנחנו צריכים להספיק הרבה מאוד מסקנות לגבי ההמשך. איך מתמודדים גל פנדמיה שלא הפסיק לגבי האבות שלנו, האמהות שלנו, הסבא והסבתא שלנו. וצריכים לחשוב על זה ולעומק. עכשיו, האירוע הזה של הקורונה פגש את כל שיח הוותיקים החדשים, במצב שבו אומרים לנו כל הזמן, במיוחד באספקטים כלכליים, תקשיבו, אתם לא מבינים בכלל את הפוטנציאל של הגיל השלישי. תוחלת החיים עולה, 60 זה ה-40 החדש, כל מיני עניינים כאלה, אבל פתאום כשהקורונה פגשה, אז התחילו להגיד דברים אחרים. אמרו, רגע, יכול להיות שאפשר לוותר עליהם. רגע, יכול להיות שהוא לא מת מקורונה, הוא מת עם קורונה, והוא היה מת גם ככה בתוך חודשיים. כל השיח נעשה הרבה יותר ציני, שיח של טבלאות אקסל, לא כאלה שאומרים לנו, אתם לא מבינים את הפוטנציאל של הגיל השלישי. זאת אומרת, ואתה ממש צודק, אתה בא ואתה שם, את הדברים שלא העיזו להגיד, שמו את השולחן מול הפרצוף. יש, שמעתי אנשים לא מעטים באים ואומרים לי, גם במסגרת מקצועי וגם גילי, אני היום בן, אדם בן 65, בן 63 התחלתי את מסע הקורונה, ואומרים, תשמע, אתה אל תצא, למה שהילדים שלנו הקטנים וכדומה הנכדים שלך לא יהיו בחוץ? זאת אומרת, האם אתה מיותר? הרי אתה כל כך צודק, רואי, וכל כך נכון מה שאתה אומר. 1,350,000 איש היום בארץ הם אנשים שמוגדרים כזקנים. 62 אישה, 67 גבר, נעזוב את גיל הפרישה לפנסיה, אפשר לדבר עליו אחר כך. מתוכם 80% אנשים שאינם במצב רווחה או מחלות כמו מחלות גריאטריות. כלומר, יש הרבה מה לעשות איתם. ככה חשבנו. הגיעה קורונה, פתאום הכריזו שאלה מעל גיל 60 הם בסיכון, מאותו רגע האם הם גם מסכנים אחרים, ואז בואו נסגור אותם, תוך התעלמות מהיכולות שלהם, תוך התעלמות מהשוק שהם מייצרים לנו, תוך התעלמות מהידע העצום של אנשים כאלה, תוך אי הבנה
שאתה יודע מה, סליחה, אני אשתמש דווקא בך, תרשה לי. לא עושים את זה בתוכנית למראיין שלך, אבל אני אעשה. אדם כמוך, שואל תקשורת, חיה תקשורת, דושם תקשורת, אתה מבין דבר אחד בטוח, קוראים לו תקשורת. אני מניח שתגיע לגיל הזקנה, וזה עוד הרבה שנים, בכל זאת שתגיע... לא כל כך, אני רק נראה צעיר. אתה צעיר, לידי אתה צעיר, אני בטוח. אתה יכול לעמוד עם תקשורת ולהסביר אותה בלי לרוץ הרגע, ואתה לא צריך כושר גוף על נזר. אם לא ישתמשו בידע שלך, זה פשוט יהיה, סליחה על הביטוי, טמטום. אבל יש פה, אתה יודע, פתאום ראו זרמים שהם פחות פוליטיקלי קורקט. כי בשיח הפוליטיקלי קורקט אנחנו אומרים, הם לא זקנים, הם מבוגרים, הם עכשיו בשיא הכוח הכלכלי שלהם, הילדים יצאו מהבית, הם טסים לחול וכו' וכו'. אבל כשהתחיל האירוע הזה, פתאום אמרו, רגע, מה זה 1,000 מתים? הם לא מתים, הם גם ככה היו מתים ממחלות זקנה, או מיתר לחץ דם, או מסרטן. הם לא מתו מקורונה, הם מתו עם קורונה. ופה ראו את הדרך שבה החברה הישראלית לפחות מתייחסת לציבור המבוגר שלה. מייתרת אותו ולוקחת אותו אל אחורי הבמה הישראלית במקום לשים אותם קדימה. הביטוי, יצא לי כבר לדבר איתך בשיחות סלון כאלה ואחרות ובמקומות אחרים, הביטוי אל תשליחני לעת זקנה הפך להיות ממנטרה בכוכב נולד לזמר מתחיל למשפט ש... כן תשליחני לעת זקנה, כי אתה פשוט מה? מיותר. כי אתה פשוט מה? מסכן את הצעירים, כי הצעירים חשובים יותר, ופתאום מושגים צבאיים, אתה מכיר אותם, שברגע שיש אירוע רב נפגעים, ערן, אירוע רב נפגעים, אז אתה לוקח ואומר, קשה, אנוש, קשה מאוד, קשה, קל, בינוני וכדומה. אז הזקן נמצא בשכבת האנושים, גם אם הוא לא נפגע עכשיו, וזה אותי מדהים, אני אומר לך הרוי, כי אני אומר כאן, בשידור חי, יש לי כוונה ברורה, להחזיק מעמד עד גיל 100 לפחות, לעלות על המדרגות של משרד הביטחון, לקחת את קצבת הפנסיה שאני אקבל מהצבא, למי שלא יודע, ללכת ביטוח לאומי לקבל את קצבת הזקנה, ולרקוד על מדרגות הרבנות כמו את גדרי השיר, בדיוק ככה. למה? כי אנחנו זה האבות המייסדים, אנחנו, זה לא אני, אני מדבר על הוריי, אני מדבר על ההורים שלך, אני יודע גם על העניינים... עכשיו, יש פה, אבל, ופה יש עניין, אבי ביצו, מפני שאתה יודע, אנחנו מסתכלים על הגילאים המבוגרים יותר, ואנחנו רואים פה את המצב הזה שבו כל השיח הוא שיח כלכלי ציני ואכזרי. זאת אומרת, אם אתה כבר לא צריך לצאת למקום העבודה, ואם אתה כבר בעצם לא מועיל לפירמידה הכלכלית, אז בבקשה, אדוני, אולי תמות. למה שלא תמות? תקרא לזה בעברית המקצועית, בז'רגון. אתה אובסוליט. אתה יודע מה? אני לא כדי לפגוע, כדי שלא יטעו מי שישמע אותי הרגע. אבל הדוגמה הבולטת למשל, אם פעם היית שואל, באיזה מצורות החיים בחברה הישראלית אתה רוצה להזדקן, היית אומר, אני אתן לך לבחור, כן? קיבוץ. קיבוץ! עלית ליבור. כולנו קיבוץ. אני רוצה קיבוץ, אני רוצה קולנועית. אני ובת זוגי יושבים בקולנועית ונוסעים לנו בין העצים, ושומעים את השריקות. והבריכה וחדר האוכל וכל הגשף. איזה כיף, נכון? היום הקיבוץ הפריט את עצמו לדעת. היום מודדים אותי אם אני מספק כסף לקיבוץ, והזקן איננו מספק, והזקן גם שניצלו את קצבת הזקנה שלו ולקחו לקופת הקיבוץ, אם אתה לא יודע, רואי, אחת השוריות הגדולות שכולם מתעתעים תחת השטיח, שלא ידעו, מיותר. עכשיו, אני לא באתי לדבר על קיבוץ. אותו דבר בחברה הישראלית. אני חושב שפה העניין, העולם לצעירים, הפך להיות מסיסמה לעובדה, ועובדה שיוצרת מצב מביך, מביש, לא נעים, מטופש. אתה יודע מה? שמביא אותי לפעמים, כשאני מדבר עם תלמידה, אני אומר להם, חבריה, עוד שנתיים שאני אתחיל לקבל את קצבת זקנה, אתם תממנו אותי. אופ! זה נשמע לי מדהים. כי אני אומר עצמי, רגע, למה לא קחו והשתמשו? הצד השני של זה, זה שראינו עוד ועוד מקרים של אנשים שמתו בזמן הקורונה, ואיש לא ידע על זה, עד שאחרי כמה ימים השכנים התלוננו על הצחנה מהדירות. אנשים שמתים לבד. רואי, אתה יודע, סליחה שאני, אבל אני אומר לך זה בכאב, אתה נגעת לי עכשיו בנקודה.
שוב, במגמה השנייה של חיי האקדמיים, יש לי תלמיד, קוראים לו נחום, לא חשוב, מדע. הוא עולה בבקרים, השכם בבוקר על מסוק מדע, יש להם מסוק, וטס לכל מיני מקומות שבהם אומרים שמריחים ריחות של פגר. זה אנשים זקנים שאיש לא יודע מקיומם, ואתה יודע מקיומם כשהם מתו. ומוות שלהם מוכיח את המשפט הנוראי שהבדידות מעל הקורונה היא האויב מספר אחד של הזקנה. אז היום המשרד לשוויון חברתי בראשות השרה מירב כהן התחיל בפרויקט של מאבק בבדידות. פרויקטור בדידות יש אפילו. פרויקטור בדידות. טייס מיכאל האוויר, רב סרן נחמד. לא בדיוק בחור מבוגר שמונה שם. לא הייתי רוצה פרויקט, הייתי רוצה חוק. הייתי, אני חושב בדיוק בבית המחוקקים בערוץ שאתה פה מנהל כבר הרבה מאוד זמן, ופה צריכים לחוקק חוק. בבריטניה יש שר לענייני בדידות, תאמין או לא רואי. כי הבדידות היא אויב, כי הבדידות מייצרת חולי, כי הבדידות מייצרת עוני. אבל סוגיית הקשישים הייתה בעצם כל הפלטפורמה עליה מירב כהן התמודדה, גם בימי כחול לבן. לא נתנה אליה. לא, השאלה אם בכלל הדבר הזה רלוונטי, או שזה נשאר בגדר הצרות, אתה יודע, כמו קמפיינים של בנקים ללקוחות מבוגרים תעברו אלינו, או טיולים מאורגנים, שבע ארצות בעשר מדינות. ואני אגיד לך מה הבעיה, וצריכים להגיד אותה בכנות וביושר. מ-1948 עד היום 2022, בכל הכנסות, כל כנסת רצה איזושהי מפלגת גמלאים. ואף פעם לא עברה אחוז חסימה, למעט השר רפי איתן, זיכרונו לברכה, השר שהיה לי הכבוד והזכות... אתה היית מנכ״ל המשרד? להיות המנכ״ל שלו, אוקיי? להקים את המשרד שעד היום קיים. למה אני אומר את זה? כי אם היום בחברה הישראלית, הצינית, הניאליסטית, הנהנתנית, הלא מבינה, שפה אתה מדבר על הדברים האלה די בעדינות, אבל צריכים להגיד אותם על השולחן, כי כזו היא. אם אין לך כוח פוליטי, ומוכיחות את זה מפלגות הצד הערבי של המפה, או הצד החרדי של המפה, ואין לי כלום נגדם. פוליטיקה היא פוליטיקה, או שאתה יושן איתה, אוכל איתה, ונשק אותה. אין לך כוח לא תשיג. זקנינו אינם משיגים לראיה. תוכנית כלכלית חדשה עברה עכשיו, חיפשתי בה, תאמין לי, ואתה יודע מה חיפשתי, אתה הרי יודע מטב, חיפשתי את הנכים האוטיסטים וחיפשתי את הזקנים. למה המילה זקנים לא מוזכרת? למה לא מדברים על דברים כמו קצבת זקנה בגובה שכר מינימום? למה לא מבינים? למה לא אומרים קצבת זקנה דיפרנציאלית? לא הבנתם? דיפרנציאלית. הגיע הזמן להגיד לחברה, אנחנו לא בימי מפאי ההיסטורית. זה היה אוניברסלי, זה רעיון יפה. רועי כץ ואבי ביצור מקבלים אותו דבר. אוניברסלים, יפה מאוד. אבל יש אנשים שאינם מגיעים לרמת הכנסה של אולי פנסיונר. כי כל הדיון הזה על דמי אבטלה הוא דיון פופוליסטי. אתה היית לא רוצה... מקורב הרבה שנים לא לאמיר פרץ. והדיון הזה היה כולו מתוך ההסתדרות ומתוך איגודי העובדים. אבל אתה יודע, אם ההסתדרות, לשם הדוגמה, הייתה רוצה לקדם את מעמד הקשישים במדינת ישראל, והייתה לוקחת את הוועדים החזקים, חברת חשמל, רשות שדות התעופה, הדבר הזה היה נפטר פחות או יותר בשבועיים. אבל לא, אתה יודע, כל הדיון הוא תמיד... אני לא יודע מי אשם או לחפש אשמים, ואני, אתה... לא, מי צריך לעסוק בזה? צריכות לעסוק בזה, המפלגות, המכנות עצמן, חברתיות. או... ואני לא באתי פה לעשות פוליטיקה, אני איש אקדמיה ולא פוליטיקה, נכון לעכשיו, בואו נהיה זהירים, ויש אני רואה פה כל מיני דמויות באולפן שמחריכות עכשיו, ולא חשוב מי, אבל לא פוליטיקה, אבל אולי צריך מפלגה של גמלאים, למען גמלאים עם דגלים ברורים, עם דגל קצבת זקנה בגובה שכר מינימום, עם דגל חוק הסיעוד, עם דגל קצבת סיעוד, שזה שונה מקצבת הביטוח הלאומי, עם דגלים ברורים, ולא מעניין אותי אז לדבר על יהודה ושומרון או השטחים הכבושים, ולא מעניין אותי לדבר על פלסטינאים או ישראלים. לא, אלא זקנה, תראה כמה הם. תראה לאיפה הולכים המספרים, רואי, זה הולך ומתקרב ומתקדם לחזונות של סאראמאגו. חתן פרס נובל לספרות, מוות לסירוגין, עולם שאין בו מוות. מה יקרה אם לא יהיה מוות? וזה ממשיך את
מרים ממש לשאלה הבאה שרציתי לשאול אותך. יכול להיות, ואני שואל את זה בזהירות, דוקטור ביצור, שיש פה את כללת תוחלת החיים. מפני שהרפואה הישראלית המצוינת העלתה פה את תוחלת החיים גם של נשים, גם של גברים. מלחמות גדולות אין יותר. תודה לאל. תודה לאל. ואנחנו נמצאים בתוך איזו סיטואציה שבה אנחנו משוויצים בכל הטבלאות של ה-OECD לגבי תוחלת החיים בישראל. אבל כשאתה מסתכל בשטח, איך נראות השנים האלה, איך הן באות לידי ביטוי, אתה יכול לשאול בעדינות, טוב, מה זה שווה? אז אני אגיד לך, אתה יודע מה, סליחה, עשית הרגע כמו קמפיין אותו, ואמרתי שאתה איש תקשורת מצוין ואני משבח אותך. נתת מה סיסמה, אני רוצה תוחלת חיים עם איכות חיים. תוחלת חיים עם איכות חיים. ההבנה שתוחלת חיים עולה. אבל איכות חיים היא נגזרת של כסף, ואיכות חיים היא נגזרת של בריאות. לא לכולם יהיה כסף, ולא לכולם יהיה בריאות. אבל רגע, עוד פעם אני חוזר. למשל, לאדם הזקן, רואי, יש ארבע מקורות הכנסה. בסדר? אחד, פנסיה. פנסיה. לפעמים. לי יש. חלק גדול מהישראלים, ממש, 2 מיליון ומעלה, אין להם פנסיה מכל מיני סיבות, אוקיי? אין. אותו זקן, אין לו פנסיה. נוריד, בסדר? עכשיו נניח שיש לו שכר כי הוא עובד, חלקם אינו עובד, או בגלל מחלות, או בגלל התבגרות, או בגלל שהוא רוצה לנוח מהחיים. או בגלל גילאות של שוק העבודה, שהם רואים אדם מבוגר, הם לא יעסיקו אותו. כן, ואני... שלוש, נכס, דירה להשכיר, מונית, לא לכולם יש, לי אין שום דירה להשכיר, ואין לי מונית ואין לי מספר של מונית. אז מה, אם שלושת אלה אין לי, נשאר לי מה? קצבא, אני לא רוצה לעשות תנועה עם איזה אצבע מגונה, אז אני אעשה עם האצבע הזאת. קצבת הזקנה מביטוח לאומי, 1,539 שקלים ליחיד. רואי, אני זורק את המיקרופון, הרגע אני רץ, למה אני לא בן 67? איזה סכום, כביר, אני הולך לעזורה בשוק מחנה יהודה, הולך לרבוץ איזה סופריטו בשוק לטרוף אותו. הלו. רבותיי, אתם לא מבינים שביטוח לאומי הוא כספו של הציבור ולא כספה של הממשלה? כי מה אתם עושים לאדם כזה? אתם נותנים לו השלמת הכנסה מתקציב המדינה, אתם מכריזים עליו אני, משלימים אותו לשכר מינימום, מה שיכולתם לעשות בראש אם הקצבה הייתה דיפרנציאלית. זאת אומרת, תרשי להשתמש בך, בבקשה, אל תיעלב. אדם כמו רואי שאני מניח הוא לא אני, וכנראה לא יהיה אני בעזרת השם, והלוואי גם שתהיה בריא, זה אדם שלא צריך לקבל כמו שרי אריסון, או כמו אבי ביצור, או כמו מירי ליקורס, או אנשים אחרים. לא אותו דבר. כי אם יש לידינו זקן עני, שזה המקור הכנסה היחידי שלו, זה הדיפרנציאליות שקשה לאנשים לקלוט אותה, שאני רוצה אותה, ואז יהיה כסף. למה? כי אתה מהביטוח הלאומי, תקבל פחות, וגם אני, לא רק אתה, אני אקבל פחות, בשביל זקן שצריך יקבל יותר. אבל אז ביטוח לאומי... אתה מבין, קח דוגמה, אני רוצה... אבל אז ביטוח לאומי הוא לא ביטוח כפי שביסמרק חלם עליו, אז זה פשוט מס. ואני משלם מס מהרגע שנכנסתי לשוק העבודה, אני לא אקבל שום תמורה כשאני אגיע לגיל דרישה, והכסף שלי ילך למישהו אחר. כתב את מה שכתב, הוא חשב על אמנה. אמנה חברתית. אני חושב שאדם כמוך, עם מה שהצגת כל השנים, וגם אדם כמוני, אוקיי, וגם אחרים שאני מכיר, לא יקרה שום דבר. אם אני לא אקבל את ה-1530, אלא אני אקבל 700 שקל. כי יש לי פנסיה ויש לי עוד מקורות הכנסה, אני יכול לחיות. כן. ואחרים יקבלו יותר. רוצה לגעת בעניין אחר. אני מבקש לקבל את... כך רגע, אני רוצה גם משהו בזה. בבקשה, ברשותך, סליחה. כך דוגמה, את הרשות להשבת רכוש יהודי גזול, לא הקליימס קונפרנס, אלא זאת שהייתה פה בארץ. לא רבים מכירים את מה שאני אומר לך, רואי. הרי יש רכוש של יהודות אירופה ויהדות מרוקו וכדומה, איפה שהיו הנאצים. רכוש יהודי ציבורי, רכוש יהודי פרטי. ישראל, כדי להימנע מקרב עם כולם, כשהיא קמה, הקימה את ועידת התביעות בניו יורק, יהודים אמריקאים, כדי שהם יבואו בטענות, נגיד בצ'כיה, או בפולין, או באוסטריה, יגידו, זה הם, זה לא אנחנו. מה התגלה? שלפני מלחמת העולם השנייה, יהודים רבים קנו במדינה פה
ארץ ישראל המנדטורית קנו אדמות ובתים ומניות בבנק אנגלו פלסטינה, שהוא הבנק? בנק לאומי? בנק לאומי ישראל, נכון? קנו לקראת ההגעה לארץ הקודש. רק שהנאצים התערבו, תכננו את גורלם אחרת והרגו אותם. הקמנו רשות, הרשות ישבה בפתח תקווה, העיר שלי, למען השם, ישבה, ופעם ראשונה תולדות ההיסטוריה קם מנכ״ל לרשות שמטרתו הייתה מה? הכסף שיש, אם הוא מאתר אותו, להחזיר אותו, להגיע לאפס. הם הצליחו לא לאתר את כל הכסף, כי קרן קיימת והסוכנות היהודית ובנק לאומי ישראל לא נתנו את הכל. זאב בילסקי היה אז המגשר. שתדע. הם השיגו כמה מאוד מיליונים, סכום יפה. האם הם מצאו את היורשים? לא. האם הם חיפשו? לשמור, לא רוצה לענות על השאלה, כי אם אני אגיד שהם... אז אתה אומר... עכשיו בקשים, כל הכסף הזה, לפני 5 שנים, סגרו את הרשות, לקחו את הכסף, העבירו אותו מאות מיליונים, תן לי שנייה, לאפוטרופוס הראשי של המדינה, הממונה על הנכסים, במשרד האוצר. יש כזה גוף. כן, כן. כסף שם. נעצור. ליד הדבר הזה, קיימת פה בארץ... רשת שנקראת הקרן לרווחת ניצולי השואה, שומו שמיים ואזיני ארץ, 2022, 70 שנה אחרי השואה, יש לנו רשות לניצולי שואה נזקקים רואי, 10,000 מסכנים, סליחה שאני קורא להם ככה, שצריכים שיניים תותבות, מכשירי שמיעה, משקפיים, הליכון, לחצן מצוקה, הם מקבלים את זה מקרן הרווחה, אתה מבין שהם עניים. למה אני אומר לך את זה? כי בוא נעצור לרגע. בוא ניקח את המאות מיליונים שאצל אפוטרופוס, ונגיד שזה המגרש, אחד המגרשים שאני מחפש את היורשים. אני אפרסם אותו 3 חודשים. משפחת ביצור, מאוסטריה. אני לא באוסטריה. לא, לא באף אחד. ניתן עוד חודש, לא באף אחד. קח את הכסף, שים בצד כמה מיליונים, ואת השאר תן וגמור את הבושה והחרפה הזאת. כי מה העניין? העניין הוא מדיניות. אבל מדינת ישראל ממתינה בקוצר רוח למותם של שורדי השואה, כדי שהכסף בסופו של דבר יישאר בידיה. זה עצוב, אבל זה כנראה נכון. דוקטור ביצור, אני רוצה לגעת בנושא אחר ברשותך. אני מבקש את עמדתך המקצועית ביחס להמתות חסד של אנשים מבוגרים, חולים סופניים, שאומרים, אנחנו לא רוצים למות במחלקה פנימית, אנחנו רוצים לקבוע את המועד, את הדרך, את היום, את השעה, ומי שיהיה מסביבנו, אנחנו מבקשים לאפשר לנו המתת חסד בישראל. עמדתך. תראה, ממול זה בעיה אתית, מוסרית, ערכית. אני מבין את האנשים האמוניים שבאים ואומרים, תשמע, אולי אלוהים יחליט ולא אנחנו. ויכול להיות שאנשים האלה יחיו. ואני מבין אותם. בצד השני, יצא לי לחוות ולחזות ולראות מוות של אנשים קרובים אליי. האם יכלו לחיות יותר? כנראה שכן. האם היו להם חיים עם איכות חיים? איזושהי בטוח שלא. אני חושב שזה דבר צריך להתבצע. אני חושב שזה דבר שצריך לאפשר אותו. חוק החולה הנוטה למות, נותן לנו אפשרויות. יש חוק כזה, חוק שעובדות סוציאליות, מאוד אותו למשפחות. יש את כל המקומות שבהם ניתן לעשות את זה בכבוד, ובצורה כזאת שלא פוגעת באדם, לא מכאיבה לו, ולא שולחת אותו לשוויץ, לאיזה סנטוריום. זה כואב להגיד. אבל תראה, אני רוצה לעשות את זה אישי כדי שיבינו אותי. אבא שלי מת בבית חולים השרון בפתח תקווה. הוא מת כשהוא לא אוכל. הוא מת כשהוא סיעודי. הוא מת כשאמרו לי, אנחנו רוצים לשים לו פד להזין אותו. בגב, מאחורה. לא הבנתי מה זה. הבאתי את הרופא שצינטר אותי, פרופסור פוקס. הוא בא להסביר לי, אני אומר לו, פרופסור, ממה להחליט? בבעיה שלך, וברח. מי שהייתה אז אשתי, זכרונה לברכה, ברכה, לא רוצה אחריות. ואני יושב בבית חולים השרון, ואבא שלי שוכב, ואני מסתכל ואומר, זה לא אבא שלי. ואם אני שם לו את הפד, אז יזינו אותו, ראה מקרה ראש הממשלה, זכרונה לברכה, אריאל שרון, בלי לפגוע באף אחד מה שהחליטו, החליטו. אבל דוגמה, האם אני עושה את זה או לא עושה, עושה או לא עושה, עושה או לא עושה. רואי, הסתובבתי שם. פתאום באה אחות ואומרת לי, הבעיה נגמרה. אז חשבתי, אמר לה, הוא אוכל? אמרתי, לא, הוא מת.
אתה מבין, אבא שלי פתר לי את הבעיה מאוד מהר. אני אומר את זה כדי שאנשים יבינו על מה מדובר פה, על מה שאלת. כי אבא יכול היה להמשיך לחיות. ככה. גוף שמכניסים לו אוכל כמו לתוך איזה סג גדול, כמו אבז לפיתום, והיה חי נגיד עוד חודשים. ו? האם זה האדם שהיה אבא שלי? זה האיש לקח אותי להפועל רמת גן? זה האיש שהראה לי את התיאטרון ברמת גן? לא. זאת אומרת, אני צריך לקבל החלטה שאיכשהו נחסכה לי. אתה שואל מה דעתי? אני אומר, כן. אני אומר, בכן, בחף רבתי. ויכול להיות שאחת התופעות שאנחנו לא מדברים עליה, היא תופעת ההתאבדות בגיל השלישי. אנשים שמבינים היטב את מצבם, והם אומרים, אם אני לוקח מינון קצת יותר גדול של התרופה הזאת, ואני הולך לישון בצהריים, אני לא קם, הם מנקים את השולחן, הם מפזרים את הרכוש, ובשקט, מבלי שמדברים על זה, פשוט לא קמים, מפני שהם אומרים, אני רוצה לבחור את הדרך שבה אני נפרד. כמה זה נפוץ? שמע, אני חייב עוד פעם לשבח, כי עשית תחקיר עומק. המדינה מספר 2 בהתאבדויות אנשים זקנים, היא ישראל, תאמינו או לא. אנשים לא מאמינים, זה ככה. מדינה מספר 1 היא יוון, המדינה מספר 2 היא ישראל. 9 אנשים בממוצע בחודש בגילאים האלה, ולא בימי קורונה, שגומרים את חייהם. והתופעה הזאת נפוצה, והתופעה הזאת ברורה, והתופעה הזאת באה כתוצאה מהעניין שלא כולם מגיעים לגיל הסיבה הטובה ותוחלת חיים עם איכות חיים, ואז הם אומרים, אני בוחר להפסיק את חיי, אינני רוצה לראות ככה, תלוי באחרים, כמו שק חפצים. אני מבין את העניין. האם אני מצדיק את העניין? האם אני בעד העניין? האם אני רוצה לתת יד לעניין? אני לא יודע, אני לא הייתי רוצה להפוך את זה לחוק, והייתי רוצה שזה אבל תהיה... אבל צריך לדבר על זה, אפילו לא ברמה של חברה. לדבר, צריך, הבעיה, צריך לדבר על זה שהעלייה הזאת בתוחלת החיים היא לפעמים גם... הבעיה בחברה הרואי שלנו היא החלק האמוני דתי שהוא חשוב. סיפרתי לך פעם, זה עדיין, אני מסתובב פה עם ספר תהילים וכיפה שנים על שנים. ולימדתי בבר אילן עם כיפה על הראש, והלכתי לבית ציורתי לבית כנסת של חב"ד. אז אתה אומר, המחסום לסוגיית המתות... נראה שעומד, זה לא רק יהודים, אלא גם מוסלמים. כן. נא לזכור שאנחנו חברה ישראלית, חברה ישראלית שיש פה כמה דברים שבהם זרמים מסוימים שלא מסתדרים מדינית פוליטית, מסתדרים נהדר מהבחינה הדתית. אתה אומר, השמרנות דתית, זה שמרנות אוקיי, דתית. למרות שעוד אוקיי. פעם, זו תופעה שקיימת, היא לא רווחת, אבל... היא לא מדוברת, וצריך שני לדבר. שני בעולם, אנחנו לא מדברים, והמאצ'ו הגברי צריך להבין לא, איך, האם גומרים את החיים, איך גומרים את החיים. אגב, מי מתאבד יותר, גברים או נשים? גברים. דוקטור אבי ביצור, תודה רבה שבאת אלינו למדד אחד על אחד כאן בערוץ כנסת. תודה רבה, אדוני. נהניתי ממנו. תודה. אנחנו מסיימים את המדד אחד על אחד לשבוע זה, מזכירים לכם כל התוכניות, כל הרעיונות, הכל זמין עבורכם, הפיד שלנו ביוטיוב, אתם מחפשים המדד בגוגל, עוד כלכלה, עוד פוליטיקה, עוד עומק, גם בשבוע הבא. ניפגש.